בוקר טוב, דוקטור אילן רחים, בוקר טוב. קריה אקדמית אונו פתחה התמחות בטכנולוגיות למידה. מאיפה נובע הצורך? מדובר בהתמחות שהיא חדשנית, מאוד מאוד יצירתית. התמחות שבעצם הפכה להיות חוד בחנית של מקצועות הטכנולוגיה מצד אחד, והמקצועות, נקרא להם מקצועות התוכן מצד שני. זה היה חלק מאוד מאוד טבעי מההתפתחות של כל העולם הזה. באיזושהי נקודת זמן אנשים הבינו שזה כבר לא עולם של bits and bytes, זה כבר לא עולם של מחשבים ושרתים, זה עולם אחר. למי זה מתאים? כל אדם שרוצה להתעסק בטכנולוגיה מצד אחד, ומצד שני חשובים לו אנשים. אותם אנשים שמעוניינים להיפגש עם אנשים אחרים, להבין וללמוד מהם את הידע שיש להם, ולאחר מכן לנסות ולהעביר את הידע הזה לאנשים אחרים בארגון. בארצות הברית ובאירופה זה כבר נמצא שם. ארגונים גדולים כבר הבינו שזה בעצם מה שיכול להוות את היתרון האסטרטגי ארוך הטווח. אצלנו זה נמצא במקום שנייה אחת לפני שזה מזנק, שנייה אחת לפני שזה ממריא. רק בואו ננסה להבין את הסיפור הזה. יש לנו טכנולוגיה, יש לנו מידע, והשלב השלישי, השלב המתפתח יותר, המשמעותי יותר, זה הידע. וזה מה שאנחנו עושים. מעבירים אותו ממקום אחד למקום אחר. על מנת להגדיל את היכולת של הארגון, להגדיל ולהשביח את הארגון. תכלס, אנחנו מדברים על סדר גודל של 80 איש מוסמכים שיוצאים לשוק כל שנה. הדרישה הרבה יותר גדולה מזה. מבחינת מסלול לימודים, זה משהו שהוא שונה בצורת למידה? זאת אומרת, זה יותר מעשי, זה... איך זה עובד? כן, כן, לגמרי, בהחלט. יותר מעשי ויותר יישומיות. תוכל למצוא קורסים בתכנות, אבל תוכל למצוא מהצד השני קורסים בניהול פרויקטים. יש לך את הנושא של גרפיקה, יש את הנושא של עיצוב UI ו-UX, יש לך את כל מה שקשור נושא של פיתוח על טלפונים סלולריים, יש לך את כל מה שקשור נושא של גימיפיקיישן, יהיו הפתעות. יהיו קורסים חדשים, כי הטכנולוגיה מתפתחת, ואנחנו חייבים לייצר את הבן אדם המעודכן ביותר מבחינה מקצועית. אנחנו צריכים לקחת בחשבון שהבוגר שלנו יעבוד בצין, באלעל, ברכבת ישראל, במשרד ממשלתי, באינטל. דוקטור רחימי, הייתי רוצה שתבחן אם אני יכול להשתלב בתוך המסלול הזה. לא תעשה לי מבחן קטן. אתה בטוח שאתה רוצה שנעשה את זה? אני... כי יכול להיות שאתה לא מתאים. מאוד יכול להיות. אוקיי, אז בוא ננסה. בוא נבדוק את הדבר הראשון. איך אתה בהובלה של פרויקטים? בסדר. זה לא כל כך פשוט. יש כאן אחריות, יש כאן תפיסה, ניהול זמן, ניהול כסף. בואו נעבור לעניין השני, בני אדם. אנחנו לא רק עובדים מול מחשבים, המחשב הוא בסופו של דבר קליק. אתה צריך לדעת לעבוד עם אנשים, לקחת מהם את הידע. לקחת את הידע ולהעביר אותו לאנשים אחרים, לרתום אנשים לתוך הפרויקט. זה חתיכת סיפור. וזה אני ממש טוב. הדבר השלישי, אנחנו צריכים לבדוק אם אתה יודע לתכנת, אל תדאג, אם לא, אנחנו נכשיר אותך. מה לגבי עיצוב ממשקים, גרפיקה? אז, אם יש לך את כל אלו, או אם אתה רוצה ללמוד את כל אלו, זה המקום בשבילך. תודה רבה, דוקטור אילן רחימי. שמחה.